רבותיי הצדיקים והאוהבים, בוקר טוב ומבורך לכל עם ישראל כולם, השם יברך וישמח אתכם בלי גבול, אמן. אתמול רבותיי הייתי בחסדי השם בגן יבנה, היה שם אזכרה של חייל צדיק, מתוק מדבש, אופיר לוי, בן האישה הצנועה הצדיקה לימור והאיש היקר באילן. חייל יקר מאוד. ביום שהוא נהרג על קידוש השם פגשתי אותו. עוד באותו יום, אדם יקר וצדיק. ובאזכרה שלו רגשתי מאוד. היו שם אנשים מאוד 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 דתיים. אנשים שלעת עתה מאוד מאוד לא דתיים. אנשים ממוצעים. כל שכבות האוכלוסייה שלכם ישראל, ועמך כולם צדיקים. לא ראיתי שם שום מחלוקת. ראיתי רק שמחה. הייתי בבית מדרש מטה משה, חל רבנו יורם בחולון, אבי בצלאל אתמול. בלי עין הרע, אתה רואה אנשים, עם כל השכבות, יותר דתיים, פחות דתיים, כולם מתוקים, אין שם שום מחלוקת, בלי עין הרע. כולם אוהבים, כולם אהובים. זכיתי עוד אחר כך, שוב בגן יבנה, בגלל שרבי יעקב עשה אותה צדיק, רבי רפאל קדוש, בגן יבנה, מפורת יוסף, איזה אחדות, איזה שמחה. אתה רואה בכל מקום, גם דתיים, גם שאינם דתיים. לעת עתה, ואתה רואה כולם בלי עין הרע, איזה אחדות, איזה קדושה. צריך להיות בבסיסים צבאיים בימים האלה. משמר הנגב, פיקוד דרום, בסיס תותחנים, כל מיני מקומות, בן פורת יוסף. חיילים יותר דתיים, קצת ככה, קצת ככה. לא ראיתי שום מחלוקת בשום מקום. רק האהבה והאחווה בין כל עם ישראל. זה מאוד משמח. לכן רבותיי הצדיקים מרובים. קצת חס ושלום, אם יש איזה בלי כוונה, וזה חס ושלום, איזה עיתונאים, איזה תקשורת, בלי כוונה שחס ושלום מנסים קצת להדליק איזה משהו, צריכים באותו רגע שהגפור הזה יתחבא. אסור רבותיי שום מחלוקת. בלי עין הרע אשריכם ישראל ועמך כולם צדיקים. אז זה השמחה של השם יתברך. ולכם רבותיי הצדיקים, כל מקום שיש בו שלום, יש בו שמירה. שמירה מיוחדת, בית שיש בו שלום בין ההורים, יש שם שמירה מיוחדת. כל מקום שיש שלום רבותיי הצדיקים, יש שמירה מיוחדת. לא שלום עם המחבלים חס ושלום, זה לא שלום. השלום עם המחבלים אמר הקדוש ברוך הוא, אין שלום, אמר אלוהי לרשעים. אין שלום עם הרשעים, איזה שלום? הם מחבלים, רוצים לרצוח, זה לא נקרא שלום. זה נקרא חס ושלום, השקט הזה, שקט מסוכן השקט הזה. מה שעכשיו עושים בעזה, זה הקידוש השם, לעקור את כל העמלקים הרשעים האלה מן העולם בעזרת השם. זה השמחה של השם. אבל השלום רבותיי של עם ישראל, ברוך השם ועמך, כולם צדיקים. רבותיי הצדיקים, בכל יום השם הנדבך מזכה אותי לפגוש אנשים. ברוך השם, אלה דתיים מאוד, אלה ככה קצת, אלה עוד לא כל כך. אבל בין פה השם, כולם מתוקים, כולם צדיקים. ועמך, כולם צדיקים. איזה יראת שמיים, גם חיילים, גם תחנת משטרה, בין פה רדיוס. אתה רואה, כולם. אנשים אוהבים את השם, עובדים את השם, באיזה שמחה, באיזה אהבת השם. אין לעם ישראל כלום בעולם חוץ מהקדוש ברוך הוא אשריכם ישראל. הכל אצל עם ישראל בטל ומבוטל. אנשים לא מתלהבים היום, לא ממכוניות, לא מג'יפים, לא ממצדסים, לא מכספים, מתלהבים מהשם יתברך. צריכים כסף כדי להתנהל את היום יום, אתם יודעים. וחוץ מהאנשים לא צריכים. אנשים צריכים, מחוברים להשם יתברך. בגלל זה רבותיי הצדיקים, מה השמחה של השם? להרבות את האחדות כל הזמן. לא לתת יד לשום דבר של מחלוקת, לשום דבר של כלום. אחד סיפר לי, צדיק אחד, על כמה חיילים יקרים שעשו איזה סרטון, שקראו לכמה אנשים שנשארת מחלוקת, כתבו להם, סתמו את הפה, סתמו את הפה. אמרתי, כל הכבוד על היוזמה הזאת של החיילים הצדיקים האלה. לא להזכיר שום שיח של מחלוקת. לכן קראנו על זה שזו יוזמה של בחירות, לא כלום. א' כל כי המשיח רוצה להגיע מספיק לדברים האלה. שתיים, רבותיי הצדיקים, זה להרבות את השלום, שמחה בעם בעזרת השם. אחרי הטלטלה הזו שעם ישראל הקדושים והטהורים עברו רבותיי הצדיקים, מעכשיו יהיה רק שלום ושמחה לכל עם ישראל. משיח צדקנו בקרוב, מלך ביופיו תחזינה עינינו בשוב השם ציון, אמן כן יהי רצון.